דף חופי. הגמרא בעמוד הקודם דנה בדעתו של רבי יוסי בן המשולו. רבי יוסי בן המשולו אומר במשנה שמי שבא לשחוט בחור, והרי אסור לגזוז לו את הצמר, הוא יכול להזיז את השיער לכאן ולכאן, ולמרות שיתלש, לא אכפת לנו. ורב גם פוסק הלכה כרבי יוסי בן המשולו. והגמרא מסתפקת. האם הטעם של רבי יוסי בן המשולו זה בגלל שזה לא פעולה אסורה? בחור אסור לגזוז את הצמר, אבל לתלוש זה לא פעולת גזיזה. או שלא. לתלוש היינו גזיזה. רק הוא סובר שדבר שאין מתכוון מותר. עכשיו, הגמרא אמרה שרב בעצמו סובר שדבר שאין מתכוון אסור. אבל כיוון שלגזוז צמר לא כולל בו תלישה, תלישה זה לא גזיזה, יהיה מותר לתלוש את הצמר לצורך שחיטת בהמה ביום טוב, כדי לפנות מקום לסכין, כיוון שזה פעולה שהיא כלאחר יד. עכשיו אנחנו מתחילים משורה 17 מלמעלה. ומי דרב סבר כי רבי יוסי בן המשולם, זאת אומרת שהוא פסק כמוהו, שמותר להזיז את הצמר ולתלוש אותו, לצורך שחיטת הבכור וגם ביום טוב, לצורך השחיטה, אז אם כך, רבי יוסי בן המשולם סבר לה כרב. אז תוספות מבארים. כי אם לא היה ידוע לרב שרבי יוסי בן המשולם סובר שדוב או שמסכה ונסו, אז מאיפה רב יכול ללמוד ממנו שלתלוש צמר זה לא גזיזה, וממילא לבוא ולהתיר גם ביום טוב כי זה נקרא כלאחר יד? אולי תלישת צמר זה גזיזה, ורבי יוסי פשוט... רבי יוסי בן המשולם פשוט סובר שדובו שם עסקה ומותר. לכן, כנראה רב ידע שרבי יוסי בן המשולם גם סובר שדובו שם עסקה ונסו. שאתה מראה וסבר רבי יוסי בן המשולם דבר שהם מתכוון נסו? ואותניה. שתי שערות שישנם בפרה אדומה. אם כל השיער כולו אדום, ודאי קשר. אם כל השיער שחור, הפרה פסולה. אבל עיקרן מעדין וראשן מחשכים. אז הפרה לא פסולה. רבי יוסי בן המשולם אומר גוזז במספריים ואינו חושש. איך הוא יכול לגזוז במספריים? הרי הפרה הזאת היא פרה של קודשים לכאורה, ואסור לגזוז אותה. אז מי שלהם אם תגיד שהוא סובר דוב או שם עסקה ומותר? אז פה הוא לא מתכוון לגזוז את הצמר, הוא מתכוון... פשוט שזה לא יהיה כאן על הבהמה. הוא לא צריך את החצי שערה הזאת שהוא גוזז. אומרת המראה, זה לא קושייה. שייני פרה דלב בת גזי. לא גוזזים פרה. גוזזים כבש. שאת המראה, בברייתא כתוב לא ככה, ואותניה. לא תעבוד בבחור שורך ולא תגוז בחור צונך. ואין יהיה לה לאסור שור בעבודה וצון בגיזה. מניין ניתן את האמור של זה בזה ואת האמור של זה בזה. זאת אומרת, את האיסור לגזוז צון, מאיפה נלמד לתת אותו גם בשור? זאת אומרת, בפרה. תלמוד לומר, לא תעבוד ולא תגוז אביו מחברת. רואים שיש איסור גיזה בפרה. אלא שייני פרה, פרה אדומה, שהיא לא קורבן. דקודשי בנקבייתי. שאתה אמרה, ואומר רב לא זור, קודשי בדק הבית אסורים בגזעה ועבודה. עונה הגמרא, זה רק מדרבון. בסדר, והיא כאיסור את דרבון, עונה חבי יסי בן המשולם מתאים. אלא שייני פרה דלא שכיחה. וכיוון שזה לא שכיח, במילתא דלא שכיחה לא יגוזו ברבון. שואלת הגמרא, יש פתרון יותר טוב. וליחה לא, תחלל את הבהמת בדק הבית הזאת, האדומה, על כסף. וליפקו לחולי, ולגזוב עוד עלי קצ'ו. אומר הגמר הדמי היקרים, לא תמיד מצוי כסף לחלל את הפרה על הכסף הזה. שאתה אמרה, אז מה? ולהבל הדלה כדי שמואל, דום השמואל, כדי שווה מנה שחיללו השווה פרוטו מכולן, אז תחלל את הפרה האדומה על מטבע קטן. אומרת הגמרה, אם הוא דאמר שמואל שחיללו בדיעבד, אבל לך תחילה מי אומר? היא בואי תאמר רב סבר לה כרבי סבן המשולו. אבל רבי יוסי בן המשולם לא סבר על הקרב, אלא הוא עצמו סובר שדוב או שם עסקה ואין מותר.
ותולש את השמר, את השיער, ובלבד שלא יזיזנו ממקומו. אומר רב אסי, אומר איש לוקש, לא שענו אלא שהוא עושה את הפעולה הזאת ביד. אבל בכלי אסור. אסור לעשות את זה עם כלי. שוטר מרב אוקטני עושה מקום בקופיץ, מכאן ומכאן, עונה הגמרא, תני, לא על ידי הקופיץ, אלא שהוא עושה מקום ביד לצורך הקופיץ, היינו לצורך הסכין. וכן, תולש את השיער לראות מום, ככה המשנה אמרה. כמו שאנחנו מתירים לתלוש את השיער, לשחוט את הבכור, כך מתירים כדי לראות את המום, אם נפל בו באמת מום והוא מותר. בואי אלו, לכתחילה, מה שאמרנו, וכן הוא תולש את השיער בשביל המום, זה לכתחילה, כמו שאמרנו, שמותר לכתחילה לתלוש את השיער לצורך השחיטה, אותו דבר מותר לכתחילה לצורך המום, או דיעבד, זה רק בדיעבד, אז מה זה אבכן? אבכן מתייחס לאבכן יזיז, שלא יזיזנו ממקומו. כשהוא בדיעבד תלש את השיער לראות את המום, שלא יפריש את השיער הזה, אלא יזיז אותו אל תוך השיער, אל תוך הצמר שכבר יש שם. אומר רבי ירמיה תושמה, צמר המסובך באוזן, רבי יוסי בן המשולם אומר, תולשו ומראה את מומו. שמע מינה לך, תחיל לשמע מינו. אומר רב מורי הפנה על המתנינה, וכן התולש את השיער לראות מקום מום. כך כתוב במשנה שלנו, מהי וכן? אילה משאבכם מתייחס על שלא יזיזנו ממקומו. זאת אומרת שישיר את השיער שמה, ודאי שזה יהיה אסור. אשתה הוא מה שוחט? דשחיטתו מוכחת עליו. כולם מבינים שהסיבה שהוא מזיז את השיער זה בגלל השחיטה, ולא בגלל שהוא צריך את הסמר. החמרנו ואמרנו לא יזיזנו, תשאיר את הצמר שמה. כשאתה תולש לראות את מקום מום, שזה לא כל כך ברור. אנשים יכולים לחשוד שהוא תלש את זה בשביל הצמר. מבעיה שצריך להשאיר שם את הצמר? אלא חייב להיות שעה וכן, התולש, שמע מינה לך תחילה, שמע מינה העיקר החידוש של המשנה שמותר לך תחילה לתלוש את השיער. אומרת המשנה, שיער בחור בעל מום שנשר, נשר לבד. מה הוא עשה? לקח את השיער הזה והניחו בחלון, ואחר כך שחטו. בחור שנפל במום ונשחט, אחרי השחיטה מותר להשתמש בצמר. אבל כל עוד שהוא חי, אסור לגזוס את הצמר ולהשתמש בו. אז כתוב ככה. מה הדין של השיער הזה, שבעצם נתלש לפני השחיטה? עקביה בן מעללאל מתיר. תן את הצמר הזה לכהן, הוא מותר בענוי. החכמים אוסרים. למה? אם אתה תתיר לו את הצמר הזה, אז בסוף בן אדם שיש לו כבש, הוא לא ימהר לתת אותו לכהן, לא ימהר לשחוט אותו. הוא ימתין כדי שבינתיים הוא ישיר צמר, הוא יוכל להשתמש בזה. דברי רבי יהודה. רבי יהודה סבור שזה המחלוקת עקביה בן מעללאל וחכמים. אמר לו רבי יוסי, לא בזה התיר עקביה בן מעללאל. בפשטות הכוונה, שבזה הוא עושה. אבל הגמרא תבאר אחרת. אלא, מתי הם נחלקו? בשיער בחור בעל מום שנשר, והניחו בחלון, ואחר כך מת, הוא לא נשחט. בזה עקביה בן מעללאל מתיר וחכם מוסרי. והגמרא תבאר את הוויכוח בין רבי יהודה לרבי יוסי. צמר המדובלל בבכור, צמר שהיה תלוש כבר קודם, ועכשיו אתה שחט את הבכור ואתה גוזז את כל הצמר. עד שנראה עם הגיזה, מותר. מה שאתה חותך את כל הגיזה וזה נראה חלק ממנה, זה מותר. ועד שאינו נראה עם הגיזה, אלא הוא נראה כאילו ניכר בפני עצמו וניכר שהוא נתלש קודם, הוא אסור בשימוש. מתחילה הגמרא לדון. מכלל די עשר? מה זאת אומרת? מה רבי יוסי רוצה לומר? שצמר שנשר מבעלמו, מבחור בעלמו, ואחר כך נשחט. לדעת עקביה בן מעללאל זה יהיה אסור? אשתא, באמת שרי, בחור שמת דינו לקבורה, אסור לגזוז את הצמר שלו. הוא מתיר את הצמר כמו שהוא נשר קודם. שחטו שעכשיו כל הצמר שלו מותר, מבו יש הוא יתיר את הצמר שנשר קודם? אלא, כך כוונת רבי יוסי,
לא בזה התירה קוויה וחכמים אוסרים. אתה רב יהודה אמרת שכשהוא שחט אותו, רק הקוויה במעללה למתירה, אבל חכום אוסרים. זה אני לא מסכים איתך. במקרה ששחטו ועכשיו הצמר של הבכור מותר, דברי הכל שר היא גם מה שנשר קודם. כל מה שחכמים חולקים, כי פליגה באמת. נמצא, סיכום. כשהצמר נשר ואחר כך הוא שחט את הבכור הבלמום, לדעת רב יהודה, בזה נחלקו שהקוויה במעלה למתיר וחכום מוסרי. לדעת רב יוסי, בזה לכולן ממותר. אבל אם הצמר נשר ואחר כך הבכור מת, שעכשיו הבכור, הצמר של הבכור אסור בנוה, לדעת רב יהודה לא כתוב, יכול להיות שגם אז נחלקו. לדעת רב יוסי, פה נחלקו, הקוויה במעלה למתיר וחכום מוסרי. אומרת הגמרא, אומר רב אסי, אומר יש לו כשמחלוקת בשיתירו מומחה. ומה סבר גזרינן דלמעטה לשיהויה. ומה סבר לא גזרינן. אבל לא יתירו מומחה? לפני שנשר הצמר לא עמד מומחה ואמר, זה בלמום, ודאי זה יהיה מותר בשחיטה? דברי הכל עשו. כי הוא יבוא לשעות אותו ולא יראה אותו בכלל למומחה. מוסים רב שישס, בעלי מומין אוסרין בכל שהן. יש לנו הרבה בהמות, בהמות תמים, תם, שהם עומדים למזבח, כולם קורבנות. התערב בהם בלמום אחד, הוא אוסר בכל שהוא, אפילו אלף, כולם יהיו אסורים למזבח. ורב יוסי אומר, יבקר. כך כתוב בברייתא. עכשיו, לא הבנו את הברייתא, והבין אין בה. מה יבקר? ילמד בלמומו, מזהים אותו, ולישקלי, זה מה שרבי יוסי אומר, תוציא אותו. אז מה, מכלל דתנקמי אמר, לא? מה, תנקמי יגיד, לא תוציא אותו את הבלמום, וכולם אסורים, למה? הרי אתה מזהה אותו. אז מה הפשט בברייתא? ואומר רב נחמן, אומר רבי בר אבוה, אחא, לא מדובר בבלמום חי שמעורב בתמימים, אלא מה מדובר? בגיזת בכור בלמום עסקינה. שנתערבו בגזי חולין. ומן תנא קמא רב יהודה אידי אמר, נשחטו. אף על פי שאחר כך הבכור נשחט אסרי רבונו. אז הבכור הזה שהתערב בגזת חולין, הכל אסור. ורב יוסי לטעמי אידי אמר, נשחטו שור רבונו. ולכן הוא מתיר. נו, אז מה רב יוסי אומר? יבוקר. וכתון יבוקר, לכאורה, מה יבוקר לב? שתבדוק. אם הוא מקבוע, אם הוא מעבר הוא. זאת אומרת שעד עכשיו עוד לא ביקרו אותו. לא ברור היה. זאת אומרת, אף על גב שלא התירו מומחה. רואים שרבי יוסי יתיר את הצמר שנתלש מהבכור הבלמום, למרות שהוא נתלש עוד לפני שמומחה התיר אותו. אומר רובה, לא יבוקר, לא, יבוקר היא תירו מומחאין והיא לא לא. לא שעכשיו תבוא ותבדוק אם הוא מום קבוע או מום עובר, אלא תבדוק, תבקר, היא תראה זה כבר מומחה, לפני שנתלש הצמר, אז הצמר יהיה מותר. לא יתיר מומחה יהיה אסור. טוב, זה הסוגיה שלמדו בבובל. כיסוליק רבין אמורו לשמעתה, כמי דרבי ירמיה, אמר את כל הממרה הזאת, את כל מה שאמר רב נחמן. אומר בבלוי טיפשוי, משום דיית ובארד איך השוחה, אמרי שמעתי דמחשכן. מה רב נחמן מעמיד שמדובר כאן בצמר? לא שמיע לו עוד אומר רב חייא בר אבא אומר רב יוחנן. המחלוקת בברייתא ושבדק את הבלמום החי שהוא התערב בתמימים. ולא מצא, הוא לא מצא מפה הבלמום. וקומיף לגי בפלוקתא דרב מאיר ורבונו דתנן. שהיה רב מאיר אומר, כל דבר שהיה בחזקת תומה, לעולם הוא בתומתו עד שתיוודע התומה. למשל, הייתה לנו פה קרקע שנאבד בקבר. אז אמרנו, הקרקע הזאת תמאה, כל מי שנכנס אליה תמא. מתחילים לחפש ולא מוצאים קבר. אומר רב מאיר, לעולם היא תמאה עד שתמצא קבר. ואז תגיד, הנה אני מוציא את הקבר, או רק בקבר תמא. אז כך גם פה, היה לך כבש אחד בלמום, הוא התערבב בין כל הכבשים. ואתה לא מוצא אותו, כולם אסורים.
החכמים אומרים, חופר עד שמגיע לסלע או לביטולה. אתה חופר בשדה, הגעת לסלע שמתחת לזה כבר אין קבר, או לאיזה קרקע בתולה, ואתה לא מוצא קבר, אז אתה אומר, גמרנו, אין פה קבר. אז כך גם פה, אם אתה לא מוצא בלמו, אז אתה אומר, אין פה בלמו, ואתה מתיר את כולם למזבח. רב אסי אמר רבי יוחנן, אחרת, מחלוקת כשבדק הוא מצא, הוא מצא בלחה אחד, כבש אחד עם הוא, וקום מפלגה בבלוקטה דרבי ורב שמעון מגמליאל, דתניא, שדה שעבד בקבר, נכנס בתוכה תמה, כיוון שלא יודעים, אולי הוא היה באיפה שהקבר, נמצא בתוך הקבר, אחרי זה, אז אני אומר, נכנס לתוכה טהור, שאני אומר, הוא קבר שעבד, הוא קבר שנמצא, ואם הוא לא עלה על הקבר, אז הוא טהור, זה דברי רבי, אז כך גם פה, עבד פה כבש אחד בלמו, ומצאת הכבש עם אימום, אתה אומר, זה מה שנאבד, וכל השאר תמימים, רבון שמעון בגמליאל אומר, תיבדק כל השדה כולה, כך גם פה, אתה צריך לבדוק את כל הכבשים כולם. אתה לא אומר, זה שמצאתי, זה הבלמום שעבד. לא, אולי זה מום אחר. והוא שעבד, עוד לא מצאת אותו. אומרת המראה ורב אסי, מה הייתה מה לא אמר כמו הפירוש של רב חייא בר אבא? כמו הפירוש האחרון. אמר לך, בישלי מגבי תומה, אמר, חיפשתי ולא מצאתי את התומה. בא עורב ונטלה. באחבר ונטלה, לכן לא מצאנו פה שום זכר מהמת. אבל אלו אוכל, הרי היה כאן בלמום מקודם בתוך הכבשים. בלמום לאיכר עוזר, זה לא ייתכן. עונה גמרא ואידך, אמר מום עובר רבי, ואיצה אולי באמת טעית. ראית שיש לו מום, אבל זה היה מום עובר, זה לא היה מום קבוע, והוא התרפא. רב חייא בר אבא מאיתי מלא אמר כמה פירוש של רב אסי, אמר לך, בישלי מסדה דרכן מגבר בה. אז אפשר לחשוש, כי איכר לקבר בה, היי, קבר בה היא נשכין. אולי לא זה השדה, לא זה הקבר שעבד, אלא קודשים, כיוון דבת קלון וקיימה, בדקנו כבר אותם, וכולם ידועים כתמימים. דרכי הוא למיפל באומומה, אז אם מצאת, ודאי זה זה. ואידך, כן, אגב, דמנקחי הדודה, שריח באומומה. טוב, מיטבי, התולש צמר מבחור תא, אף על פי שנולד במום ושחתו, אסור. מה כתוב פה? דווקא בגלל שהוא טעם. טעם עד טעם. אבל אם הוא נתלש מבלמו, שרי. אף על פי שלא יתירו מומחה, אז יהיה קושייה על ריש לוקיש. עונה גמרא, תנא כל אחד ולא יתירו מומחה, עדיין טעם, קורי לי. עד כאן, דף חופק.